אז אנחנו מתחילים רק מלשבת או לשכב בצורה כמה שיותר נוחה. ולהפנות את המודעות שלנו לנשימה רגע. מה שאני רוצה להרגיש זה שאני נושם דרך האף. אפשר. רק אל השרעפת, זאת אומרת שהבטן זזה כאשר אני שואף היא עולה למעלה, כאשר אני נושף היא יורדת למטה, ואין תנועה בשרירי הנשימה של בית החזה, אלא רק הבטן זזה, בתנועה עדינה ורצופה. כשאני נושף את האוויר החוצה, היא נופלת רפויה כלפי מטה או נכנסת פנימה, אם אני יושב, ויוצאת החוצה כשאני שואף את האוויר, כאילו אני שואף את האוויר אל תוך הבטן. ואז אנחנו נתחיל לשלוט קצת בנשימה, לכוון אותה לאן שאנחנו רוצים. ואנחנו ניתן לה קצב נשימה איטי ורגוע של 4 שניות שאיפה ו-6 שניות נשיפה של האוויר החוצה. אני אספור ואתם תסתנכרנו איתי. אז אנחנו מתחילים פעם אחת עם לנשוף את כל האוויר החוצה לגמרי, להוציא, ועכשיו לקחת שאיפה. 1, 2, 3, 4, החוצה. 1, 2, 3, 4, 5, לנוח. פנימה. 1, 2, 3, 4, להוציא. 2, 3, 4, 5, 6, פנימה. 1, 2, 3, 4, להוציא. 2, 3, 4, 5, 6, פנימה. 1, להוציא. 100. תמשיכו ככה בקצב הזה ותנסו להקשיב אליי תוך כדי. אפשר לעצום את העיניים בשלב הזה אם עוד לא עצמתם אותם. הדבר הראשון שאנחנו רוצים להתרכז בו זה הנשיפה של האוויר החוצה. כל נשיפה היא הרפיה. בכל נשיפה של האוויר החוצה משתחרר קצת סטרס והדופק קצת יורד. עם כל נשיפה הגוף נעשה רפוי יותר, רך יותר ונינוח יותר. מעולה. נסו להרגיש את עצמכם עוד רגע, לראות אם הייתם רוצים לשנות משהו או לשפר את התנוחה שלכם למצב טיפ-טיפה נוח יותר, זה הזמן. אם לא, פשוט להמשיך עם הנשימות באותו קצב. יכול להיות שהקצב מהעט קצת, יכול להיות שהנפח קטן קצת ככל שאתם נעשים נינוחים יותר, זה מצוין. אבל הנשיפה היא תמיד קצת יותר ארוכה מהשאיפה פנימה. וכל נשיפה החוצה מייצרת הרפיה. ועכשיו אנחנו נתחיל לעבור על כל הגוף מלמטה כלפי מעלה ונשחרר אזור אזור, חלק חלק. אנחנו נשתמש בנקודות המגע שלנו בשביל להפנות את תשומת הלב שלנו כל פעם לאזור אחר. אז אני מתחיל מכפות הרגליים. אם אני שוכב על הרצפה, העקבים שלי מונחים על הרצפה. אם אני יושב, אז כפות הרגליים מונחות על הרצפה. ואני קודם כל מרגיש את המגע שלהם עם הקרקע ואת המשקל שלהם. ועם השאיפה הבאה של האוויר, אני כאילו שואף לתוך כפות הרגליים שלי. אני מכניס לתוכם אוויר, ממלא אותם אוויר, וכשאני נושף את האוויר הזה החוצה, הוא מתרוקן, וביחד איתו השרירים נעשים רפואיים לחלוטין, כי הוא שואף החוצה כל טיפת סטרס שהייתה באזור הזה של כף הרגל. עוד שאיפה פנימה מרחיבה את כפות הרגליים, מגדילה אותם, ממלאת אותם באוויר,
והנשיפה החוצה משאירה אותם רפויות לחלוטין ורקות כמו צמר גפן, והן נמרחות ונשפחות בעדינות על הרצפה כשאין שום מתח שמחזיק אותם יותר. עוד שאיפה אחת פנימה ועוד נשיפה אחת מרפה החוצה, ואז עם השאיפה הבאה אנחנו נעלה קצת במעלה הרגליים לאזור של השוקיים לשרירי התאומים, והשאיפה הראשונה ממלאת אותם באוויר ומרחיבה אותם ומגדילה אותם, ואז הנשיפה החוצה כאילו מרוקנת אותם מכל טיפת מאמץ ומתח, ועוד שאיפה אחת פנימה ממלאת אותם שוב באוויר, ובנשיפה הארוכה והאיטית החוצה אני מרגיש איך כל האזור הזה מתרכך ונמרח. עוד שאיפה אחת פנימה ועוד נשיפה אחת להרפיה. עכשיו האזור הזה נינוח לחלוטין, רך מאוד, רפוי מאוד, נטול כל טיפת מאמץ. ואז עם הנשיפה הבאה אני עולה קצת יותר גבוה ואני מגיע לשני שרירי הישבן הגדולים, וכשאני שואף פנימה זה פותח את כל האזור והאגן שלי מתרחב ביחד עם השאיפה וגדל כשאני ממלא אותו באוויר, וכשאני נושף החוצה הוא נשאר פתוח אבל רך ונינוח וכליל. עוד שאיפה אחת פנימה, עוד פעם לפתוח את האזור הזה משרירי הישבן אל האגן, לתת לו להיפתח, להתרחב עם האוויר שנכנס לתוכו, ולאט לאט לאט להוציא החוצה את האוויר עם כל טיפת מתח שעוד יש שם. ואנחנו נמשיך לעלות עם השאיפה הבאה מעצם הזנב לאורך עמוד השדרה, עד המקום שבו אני מרגיש את הגב שלי פוגש את הקרקע או את המשענת של הכיסא, או פשוט כל מקום שבו אני מרגיש או מגע או לחץ או מאמץ. ואז אני נושם לתוך האזור הזה, מרחיב אותו, מגדיל אותו, ממש מרגיש את שני השרירים הגדולים שבצידי עמוד השדרה מתרחבים, גם מתארכים כלפי מעלה וגם מתרחבים לצדדים. וכשאני נושף החוצה לאט לאט לאט, כל המאמץ והמתח שהיה שם משתחרר. עכשיו אני מתחבר גם לאזור היותר גבוה של הגב עם השאיפה הבאה, וכשהיא מתמלאת באוויר גם השכמות שלי נפתחות ומתרחבות וכאילו מתרחקות אחת מהשנייה עם האוויר שממלא אותם, והנשיפה משאירה אותם פתוחות אבל רכות ונינוחות ורפויות. ואם אני יושב אז הם אולי עכשיו יורדות קצת יותר נמוך למטה במורד הגב כשאין שם מתח, ואם אני שוכב אז הם פשוט מתרחקות אחת מהשנייה ונמרחות על הרצפה, רכות מאוד. עוד שאיפה אחת לאזור הזה, ממש להרגיש את כל הגב שלי נפתח ומתרחב, והנשיפה הבאה משאירה אותו רך ורפוי ונינוח ושקט, ואין שם יותר מאמץ ואין שם יותר מתח. ונעלה עם השאיפה הבאה אל חגורת הכתפיים, עוד מקום שיש לו נטייה לאגור בשבילנו הרבה מאוד מתח, הרבה מאוד סטרס. אז אנחנו שואפים אל חגורת הכתפיים, מגדילים אותה, מרחיבים אותה, מכניסים לתוכה הרבה מאוד אוויר.
וכשאנחנו נושבים החוצה ביחד עם האוויר הזה, אנחנו מפנים את כל הסטרס שהיה שם, ונותנים פשוט לשריר להרפות. ממש להרגיש איך הכתף נופלת למטה או יורדת נמוך יותר, כשהיא מאבדת את המתח שהיה כלוא בתוכה. עוד שאיפה חתנים על האזור הזה, להרגיש את האזור שבו הוא מתחבר לצוואר ולעורף, והאוויר גם נכנס לתוכו, והנשיפה מרפה את כל האזור הזה. ביחד עכשיו חגורת הצוואר, חגורת הכתפיים והצוואר. ועם השאיפה הבאה אני ממשיך ואני עולה אפילו יותר גבוה, כאילו עמוד השדרה שלי ממשיך להתארך, כאילו כל האזור הזה מתמלא באוויר ומגיע עד הקודקוד של הראש למעלה. והנשיפה משחררת הכל, מוציאה כל טיפת מתח שהייתה בראש, בקרקפת, לתת לה לשכב רפויה, להיפרס רפויה על הגולגולת שלי ולצנוח למטה ברפיון. עוד שאיפה פנימה, עוד הרפיה, והראש כאילו הופך להיות קל יותר כשהוא משתחרר מהאוויר שנשפתי החוצה וכל מה שהלך איתו. ועם השאיפה הבאה אנחנו ממשיכים, ואנחנו נעבור מהקודקוד של הראש, נתחיל לעבור לפנים, לרדת למטה לאזור המצח. אנחנו ניקח שאיפה לאזור הזה ונרחיב אותו ונמלא אותו באוויר, כך שהקמטים במצח מתיישרים והמרחק שבמרכז המצח בין הגבות גדל כשהן מתרחקות אחת מהשנייה ומתמלאות באוויר. וכשאני נושף את האוויר החוצה, כל שרירי המצח הפכו רפויים לגמרי. הגבות ממש כאילו נוזלות לצדדים, כן, נופלות כבדות, ואין אפילו טיפה של מאמץ שמחזיק אותם. ועוד נשימה לאזור הזה, ועוד הרפיה לאזור הזה. וכשהמצח נעשה רפוי, אז גם האפאפיים נופלים כבדים על העיניים. אני לא עוצם את העיניים, הם פשוט מונחים שם, נופלים על גלגל העין שלי. והשאיפה הבאה כבר תכניס אוויר למטה לאזור הזה שמסביב לארובות העין ולעצמות הלחיים ולשרירי הלסת. וכל שרירי הפנים שלי כשאני נושף הופכים להיות רפואיים לגמרי, אין בהם טיפה מתח. לוקח עוד שאיפה אל השרירים האלה החזקים המקובצים של הלסת, ובנשיפה מרפא אותם לחלוטין. אז יכול להיות שהפה שלי קצת נפתח בטבעיות כשאני מפסיק להחזיק אותו, והלשון נופלת בטבעיות למקום שלה בתחתית הפה, וגם בה כבר אין יותר שום מתח. עוד שאיפה אחת פנימה ועוד נשיפה החוצה, ואני מרגיש את כל שרירי הפנים רפואיים לגמרי. כשאני מרגיש את כל האזור של הראש ושרירי הפנים והגרון רפואיים לגמרי, באופן טבעי אני מחייך קצת עם הלחיים, ואז מרפא אותם עוד פעם. אז אני עושה עוד חיוך קטן עדין, ואז נותן להם להיות רפואים עוד פעם. עכשיו אני אחזור לבסיס הגרון, להרגיש שהוא פתוח ונינוח וחופשי לגמרי, והאוויר זורם שם פנימה והחוצה ואין מאמץ. ועכשיו אני אמשיך לרדת במורד בית החזה, ועם השאיפה הבאה אני פשוט מזרים את האוויר למרכז בית החזה שלי, אל הלב. נותן לכל החלל הזה שבמרכז בית החזה
ומסביב ללב בין הריאות להתרחב ולגדול ולהיפתח, ובנשיפה איטית וארוכה מאוד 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 אני משאיר אותו רפוי ונינוח ומשוחרר לגמרי. עוד שאיפה אחת פנים על האזור הזה, עוד נשיפה מרפא החוצה, עוד פעם אחת. עכשיו אני אקח נשיפה ממש גדולה לתוך האזור הזה, עם הבטן, לא עם בית החזה, ואני אכניס הרבה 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 אוויר למרכז בית החזה, ואז אני אוציא אותו כמה שיותר לאט החוצה. אני אעשה את זה עוד פעם, שאיפה גדולה גדולה, מלוא התנועה של השרפת של הבטן, ולאט לאט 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 מוציא את האוויר החוצה, וכשסיימתי אני פשוט שוכב שם רפוי ונינוח לחלוטין. אולי חיוך קטן על הפנים עוד פעם. ועכשיו אני נח. רפוי לגמרי. עכשיו אני יכול בשקט, בעדינות, בלי מאמץ, טיפ-טיפה להזיז את האצבעות בכפות הרגליים. רק את האצבעות קצת. ואחר כך לאט לאט בעדינות, בלי מאמץ, קצת את האצבעות של כפות הידיים. עכשיו אני לאט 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 בעדינות, מילימטר אחרי מילימטר, תחיל לפתוח את העיניים כל פעם קצת. אני אחייך. כשאני ארגיש מוכן, אני אוכל להתרומם, לעבור בחזרה לישיבה. אם בא לי להימתח, או להזיז את הגוף באיזשהו אופן, זה הזמן לעשות את זה. ומפה אני מוכן להמשיך.